רוצים להסיר את ההצעה לסדר היום. מי בעד הסרת הצעתה לסדר של חלי סקת לסדר היום? ירים את ידו. ציבור ישפט. 11. מי נגד? 3. מי נמנע? 2. ברוב של 11 מול 3 ושני נמנעים, ההצעה לסדר הוסרה. אנחנו מבקשים לעבור לסעיף 3 סדר היום, אישור המלצות ועדת תמיכות מיום 25 באפריל. נשלח אליכם, נשלח... לא קיבלתי שאילתה. לא קיבלת. ב-28 למרץ הוגשה שאילתה. אז נבדוק את זה. מה זאת אומרת נבדוק את זה? אני כבר מחכה 3 חודשים למסמכים, איפה השקיפות שלו? א', לפי דעתי 28 במרץ זה לא 3 חודשים מהיום. לא, בתוך השאילתה הזו, בתוך השאילתה הזו, אם הוגשה שאילתה, יש לראש המועצה סמכות לדחות בחודש, ולכן בכל מקרה... אז אל תגיד שלא קיבלת. אני לא מכיר שאילתה. קודם כל אני שלחתי את זה במייל, כל חברי המועצה קיבלו את השאילתה שלי, 3 חודשים אני מחכה למסמכים וכרטסות. אני חושבת שמן הראוי שעיריית רעננה תנהג בשקיפות ולפחות תכבד חברי מועצה ותעביר להם את המסמכים הנדרשים. 3 חודשים, אני מבקשת כרטסות, הבנתי, כרגע אין שאילתה. יש פה הפרשים איומים. רחלי, אנחנו לא בדיוק. יש פה הפרשים איומים. רחלי, את לא בנאום אישי. אוקיי. את לא בנאום אישי. את לא מותר לך, לא. יש כללים לסדר יום של מועצת עיר. רחלי, שנייה, יש כללים איך מתנהל ישיבת מועצה. אוקיי. יש, כל אחד מקבל, כל אחד מקבל רשות. אל תגיד לא קיבלתי. תגיד קיבלת והחלטת לדחות אותה, כי לא נוח לך להגיש אותה. נקודה. כי כשיש 900% הפרשים בתקציב בין המאזן לספר התקציב, לא נוח לך להגיש אותה. רחלי, כמו שאת אומרת דברים שאני חושב שלא צריכים להאמר, את תגידי לי מה לומר ומה לא לומר. אני לא קיבלתי שאילתה כפי שקבוע בחוק. יחד עם זאת, את טוענת שנשלחת שאילתה, נבדוק את זה. כרגע היא לא על סדר היום. את מוזמנת לעשות לי מה שאת רוצה. היא לא על סדר היום. יש לך בבקשה, מישהו לא קיבל את השאילתה שלי.